שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכה. זה התוועדות הזאת, זה התוועדות של ערב סבן. ולא סתם ערב סבן שלה, ערב ראשון שלי לחסידות. וערב סבן שלי יוצאת כנסת. ובעצם כל העניין של יוצאת כנסת זה הפוטו תחסידות. שבעצם בגלל זה שולחות האדמו"ר הזקן לכלא. וכמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות, שכמובן כל מי שרוצה לראות אותם, אז הוא מוזמן בשמחה להירשם לערוץ שלי. אז כמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות, שמתי שאדמו"ר הזקן היה בכלא, אז הגיעו אליו רבותיו, הבעל שם טוב והמגיד, והוא שאל אותם למה אני בכלא. אז הם אמרו לו, אתה בכלא כי היה קטרוג בשמיים על זה שאתה, על זה שאתה מפרסם את החסידות לכולם. אז הוא שאל אותם, ומתי שאני אצא, האם להפסיק? אז הם אמרו לו, לא. עד הרבי, אתה התחלת ותמשיך. ובאמת, מאז ועד היום, חסידות חב"ד היא מפורסמת. יש ניגון של הילדים הקטנים, יוטט, כסנה, ברגה, גיולה, תמור הדקן, יעשה ממעשר, הוא יצאת את חסידות חב"ד, הוא הראשון בשושלת של חב"ד, אחריו באמצע יעשה מחצדק השלישי, אמר בארץ הברבים וחמישי, הרבי הרי העשתי שלי בתחבד, זהו, והרבי הזה האחרון. אז בעצם, שבת שברה, אני חשבתי שאם היו הורגים חס ושלום את האדמו"ר הזקן בעל נתניה, אם היו הורגים אותו בכלא, אז היום לא היה את חסידות חב"ד בכלל. למה? כי הוא זה שהקים את חב"ד. והוא בעצם זה שהתחיל את חסידות חב"ד ואת התניא, הוא כתב גם את התניא,
אנחנו לומדים כמעט כל יום, וכל מי שרוצה לשמוע את התניא, אז שגם כן רשם לערוץ שלי. אז את התניא הוא כתב, והוא כתב גם את השולחן ערוך ואת הלכותי תורה. ואחרי שמשתחרר, אז הוא כתב איגרת לחסידים. זה מתחיל בפסוק, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת. ובאיגרת הזאת הוא כתב לחסידים, הוא כתב להם שלא להתחיל עכשיו להילחם עם המתנגדים. למה? כי כל זה היה בהשגחה פרטית. זה שנכנסתי לכלא, ככה הוא כותב, כל זה היה מהקדוש ברוך הוא, ולכן לא צריך עכשיו להילחם עם המתנגדים. ובעצם ומתי שלקחו את האדמו"ר הזקן לאחת החקירות, אז לקחו אותו, העבירו אותו דרך נהר עם סירה, וזה היה בזמן של ברכת הלבנה, שעומדים ומברכים את הלבנה, את הירח. אז הוא אמר למי שהציע את השירה, הוא אמר לו, תעצור. הוא לא רצה. אז האדמו"ר הזקן עצר את השירה בעצמו. והוא התחיל את הברכה. וגמר ונשא את השירה. ואז הוא אמר עוד פעם, עכשיו תעצור. אז הוא אמר, אני רואה שאתה איש קדוש. אני צריך שתברך אותי לאריכות ימים. והוא כתב לו את פתק, שבזכות נשיא שאלו את השירה, שתהיה לו אריכות ימים. ויש כל כך הרבה סיפורים בעצם על כל
כל המאסר שלו ועל כל מה שהיה איתו. וגם סיפרנו את הסיפור עם אחד השרים שהוא הגיע אליו ואמר לו שמתי שהאדם הראשון מתי שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון אייכה, אז הוא שאל אותו מה הקדוש ברוך הוא לא היה לו מושג איפה האדם הראשון שהוא היה צריך לשאול אותו אייכה. אז הוא אמר לו, ככה, הוא בהתחלה אמר לו את הפירוש של רש"י, ואז הוא אמר לו לא, אני לא רוצה את הפירוש של רש"י, אני כבר מכיר את הפירוש של רש"י, אני רוצה שאתה תפרש לי בעצמך. אז הוא אמר לו, אתה אדוני, אתה בן כך וכך, ולא אמר לו את הגיל שלו. כל יום הקדוש ברוך הוא מגיע אליך ואליי וגם אליכם, אל כל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאתי. הקדוש ברוך הוא בא אלינו ושואל אותנו, אייכה, איפה אתם? כמה דברים טובים אתם עשיתם היום. ואז מרדכי אמר שהייתה לו קולות הנפש. מה זה קולות הנפש? אז בהתוועדות הקודמות הסברנו מה זה. וכל מי שרוצה לצפות יירשם בשולחן לערוץ. אז הוא אמר שהייתה לו קוזיות הנפש, בגלל זה שהוא נכנס לכלא על הפסת תכשיטים. ובעצם השאלה של הקיסר היא החזירה לו את הנשמה. ויש עוד סיפור שמתי שרצו לקחת את האדמו"ר הזקן, אז הוא ברח והתחבא בבית קברות. והגיע אליו רבי שמואל מונקן, שהוא היה קצת סבב, אבל הוא היה חסיד. ודרך אגב, אנחנו עכשיו אומרים סיפור בתוך סיפור. שפעם אחת ראו את רבי שמואל מונקן תלוי על השער של הבית מדרן של בעל התניא. אז שאלו אותו,
מה אתה עושה פה? אז הוא אמר להם, שכשעוברים באטליז, שזה חנות של בשר, אז רואים שם את הבשר. וכשעוברים בחנות של בגדים, אז מה רואים על החלון הרב את הבגדים? וכשעוברים בחנויות של נעליים, אז רואים את הנעליים. אבל כשעוברים בלהיות זה היה המקום של חסידות חב"ד, אחר כך נעבור ללובביץ'. אז כשעוברים בלובביץ' או בלהיות צריך שירוך חסיד על השער. ונחזור לסיפור שהתחלנו אותו. שהוא ראה אותו בבית קברות מתחבא. אז הוא שאל אותו, למה אתה מתחבא פה? אז הוא אמר, מה, לא שמעת? באים לקחת אותי לכלא. אז הוא אמר לו, אם אתה רבי, אז לא יקרה לך כלום. אבל אם אתה לא רבי, אז למה אתה לקחת מכל כך הרבה אנשים את התענוג מהעולם הזה? אז הוא החליט בסוף כאן ללכת. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת בתקווה גדולה, ענקית, שעוד עכשיו, אפילו עוד לפני ראשונה, נזכה כולנו להתוועד עם הרבי בעיר הקודש, ובהר הקודש, ובבית המקדש השלישי, ותכף ומיד ממש, לחיים, לחיים ולברוכים.